אלפי יהודים ששמו קץ לחייהם בטרם באו לקחתם למוות, ביניהם הוריו לאופולד ושרלוטה יעקב, אשר התאבדו בדירתם בברלין ב-21 במאי 1940. זאב נולד לפני 90 שנה בגרמניה. בהיותו בן 10 עלו הנאצים לשלטון, והדיקטטורה הנאצית החליפה את המשטר הדמוקרטי של רפובליקת ויימאר. גרמניה של חוק וסדר הפכה לגרמניה של אלימות, חוסר חוק ורדיפת היהודים. זאב הצטרף להשומר הצעיר, ויום לפני ליל הבדולח עזב את גרמניה ועלה ארצה במסגרת עליית הנוער. כנער נקלט בקיבוץ גן שמואל, ובשנת 1942 הצטרף עם קבוצתו לקיבוץ כפר מסריק, בו הוא חבר עד היום. זאב מתנדב במרכז משמעות, ובאמצעות סיפורו האישי לומדים בני הדור הצעיר על קורות יהודי גרמניה בטרם פרצה מלחמת העולם השנייה. זאב מהווה דוגמה ומופת למאבקו הפיזי והרוחני של עם ישראל בשואה ובתקומה. מר פורת אריה, משרידי גטו וילנה, ידליק משואה לזכר הוריו יעקב פוצ'טר ורחל לבית כץ, לזכר אחיו יוסף, לזכר יהודי וילנה ולזכר 1.5 מיליון הילדים שנרצחו בשואה. כאשר החלו האקציות בגטו וילנה, הוברחו אריה, אחיו ואימו, על ידי עיקר גוי מחוץ לעיר למחבוא. אביו נרצח באקציה. העיקר מצא עבורם מקום מסתור בביתם של כומר ואשתו, שסיכנו חייהם למענם. העיקר דאג להביא עבורם מזון אחת לחודש. כאשר גברה הסכנה, חפרו הכומר ואשתו בור גדול, ושם הסתירו את השלושה עד שנת 1943, תוך דאגה לצורכיהם. בהגיע לאוזני הכומר והעיקר ידיעות על פרטיזנים ביערות, הם עזרו להם להגיע לפרטיזנים היהודים. אריה ואחיו הצטרפו לקרבות הפרטיזנים וכיבוש וילנה, בעוד שהאם עבדה כטבחית. באחד המבצעים נפצע אחיו ונפטר. אריה ואימו עלו לארץ באוניית מעפילים ונאסרו על ידי הבריטים במחנה מאסר בעתלית. במלחמת השחרור לחם אריה בחטיבת כרמלי. בתום השירות גויס למשטרה, עבד שנים רבות בתפקידי הדרכה והקים משפחה לתפארת. אריה פעיל במרכז משמעות ומשמש דוגמה ומופת לגבורה בשואה ובמאבק על מדינת ישראל. מר יופו יפים, יליד מינסק שברוסיה הלבנה, ידליק משואה לזכרם של בני משפחתו שנרצחו באכזריות במשאיות גז, לזכר יהודי גטו מינסק, לזכר הלוחמים היהודיים ששרתו בצבא האדום ובצבאות בעלות הברית, ולזכר אנשי הארגון היהודי הלוחם. כאשר פלשו הנאצים לשטחי ברית המועצות, נכלה יופו עם בני משפחתו בגטו מינסק ושרד את שנות המלחמה בגטו בתנאים קשים מנשוא. חטיפות ברחובות, רעב, מחלות ורציחות בבורות ירי ובמשאיות גז. לקראת סוף המלחמה הוא עבר יופו למחנה עם שבויי מלחמה רוסים. לאחר השחרור למד לימודי הנדסה ושימש כמהנדס תכנון. עלה לארץ בשנת 1991 ומאז מתנדב בפעילויות רבות למען הנצחת השואה. הוא פעיל בארגון ניצולי מחנות הריכוז והגטאות הפועל בשיתוף עם מרכז משמעות. יופו מהווה דוגמה ומופת לתקומת עם ישראל במדינת ישראל. מר ראובן רונן, יליד צ'רנוביץ שברומניה, ידליק משואה לזכר בני עירו, לזכר יהודי בוקובינה, לזכר בני משפחות וידמן ולטנר שנרצחו בשואה. בפרוץ המלחמה היה ראובן ילד בן 7. כאשר נכבשה העיר צ'רנוביץ בשנת 1941, החל מסע של שוד, רצח, אונס וגירוש. תנאי החיים והמגבלות שהוטלו על יהודי העיר היו קשים מנשוא, ויהודים רבים נלקחו לאקציות שמהם לא חזרו. אביו נלקח לעבודות כפייה ברחבי רומניה.
בעזרתו של ראש עיריית צ'רנוביץ, טריאן פופוביץ', שלימים יקבל את התואר חסיד אומות עולם, ניצלו 20,000 מיהודי העיר, ביניהם ראובן ואימו. ראובן עלה לארץ והקים משפחה לתפארת. הוא גאה בילדיו ששניים מהם משרתים בתפקידים בכירים בחיל האוויר. ראובן פעיל שנים רבות במרכז משמעות. סיפורו משקף את מאבקו של העם היהודי לשמירה על זהותו וחירותו בזיקה למדינת ישראל. גברת שרה וקסלר לבית גולדמן ומר דוב וקסלר ידליקו משואה לזכרם של הוריהם, אחיהם ואחיותיהם שנרצחו בשואה, לזכרם של יהודי לודג' ומזריץ' שהומתו במיתות שונות ומשונות, ולזכרם של חסידי אומות העולם. שרה, ילידת מזריץ' שבפולין, הייתה ילדה כאשר נכבשה העיר, והחיים הפכו לקשיים מנשוא. אימה נרצחה באקציה הראשונה בטרבלינקה. אביה, אחיה ואחיותיה נרצחו באקציות שלאחר מכן. שרה נותרה לבדה עם אחיה הבכור שהצילה ממוות. במהלך הנסיעה ברכבת להשמדה דחף אותה אחיה לפתח בקרון ושניהם קפצו מהרכבת. לאחר נדודים חזרו לגטו שעמד בפני חיסול. שרה ואחיה הוברחו מחוץ לגטו על ידי עיקר שהסתירם והציל את חייהם במשך למעלה משנה בבור עמוק בעורבה עד שחרורם. החיים בבור היו קשים מנשוא, חושך, מחנק וללא אוויר לנשימה. בשנת 1947 עלתה שרה לארץ. דוב, יליד העיירה ינובו שבפולין, שרד את המלחמה בתנאים קשים מנשוא בגטו לודג' במשך 4 שנים. ממשפחתו שמנתה זוג הורים ו4 בנים, שרדו רק דוב ואחיו הצעיר. גטו לודג' הסגור היה מבודד ללא תנאים סניטריים. הרעב, הצפיפות והמחלות גרמו לתמותה רבה בקרב האוכלוסייה. בשנת 1944 נאסרו אביו, אחיו ודודו על ידי הגסטאפו והוצאו להורג באשמת האזנה לשידורי רדיו של בנות הברית והפצתם בקרב יהודי העיר. הרדיו שלא נמצא בעת חיפושי הגרמנים הועבר לאחר המלחמה לארץ ונתרם למוזיאון לוחמי הגטאות. דוב, אחיו ואימו נשלחו לאושוויץ ברכבת להובלת בהמות. בהגיעם למחנה עברו סלקציה מי לחיים ומי למוות על ידי דוקטור מנגלה. אמו נשלחה מיד למשרפות. דוב ואחיו נשלחו לעבודות כפייה ושרדו את צעדות המוות האיומות למטהאוזן שבאוסטריה. בסיום המלחמה עלה דוב לארץ באוניית מעפילים ונשלח למאסר בעתלית. במלחמת השחרור התגייס לפלמ"ח לחטיבת יפתח. דוב ושרה נפגשו במסגרת הקמת קיבוץ ראש הנקרה, נישאו והקימו משפחה לתפארת. ילדיהם שרתו בצה"ל ביחידות מובחרות ועל כך גאוותם. שרה ודוב פעילים במרכז משמעות. הם מהווים סמל למאבקו הרוחני של האדם בנאצים בזיקה לעם ישראל ומדינת ישראל. להורדת הדגל, להדלקת המשואות ולקריאת תזכור, הקהל מתבקש לקום. יזכור עם ישראל את קהילות הקודש בארצות הגולה שנעקרו, שנחרבו ושנמחקו, את בניו המומתים, קורבנות ממלכת הרשע שעונו עינויי גוף הנפש במחנות ההסגר, שגורשו לארץ גזרה ולא נודעו עקבותיהם. יזכור עם ישראל את מיליוני בניו ובנותיו שנטבחו ונשרפו ונחנקו והורעלו ונתלו ונגברו חיים, אבות על בנים, אמהות על עולליהן,
זקן ונער וטף, וכל אשר הייתה יד הצורר. יזכור העם את לוחמי היערות, את חיילי המחתרת בארצות הכיבוש, ואת בני ישראל בצבאות השחרור, אשר הלכו למלחמה בלהט נקמת אחיהם ואבותיהם השחוטים, עטפו ורדפו את אויב עמנו, שוק על ירך, ונפלו באלפיהם בקרבות. יזכור עם ישראל את ילדי מחמדיו, טהורים בני טהורים, שנגזלו מחיק הוריהם בידי חיות אדם, והובלו לטבח, שנערפו והומתו במיתות משונות, ונרמו ערימות בראש חוצות. עוללים ועונקים שנופצו אל אבני קיר, ששומטו מחומות, ושהושלחו חיים בשקים למצולות נערות, ונקטפו חייהם באיבם בידיים אכזריות. יזכור העם את בניו, נושאי המרד והמלחמה באויב, את לוחמי הגטאות, אנשי הארגון היהודי הלוחם, את מאות הלוחמים, יקירי הנפש והלומי השם, שקמו לעורר נואשים לגבורה. עמדו מעטים בלהבות הקרב, אל מול אויב חמוש ואכזר נפלו. נשקם המצר בעדם הנטויה, וליבם הומה לגאולת עמם. אנו זוכרים ביראת כבוד את עוז רוחם של אחינו, שמסרו נפשם על עמם בקדושה ובתוארה, את מאבקם הנשגב והמתמיד של המוני בית ישראל, עד מותם האנושית ותרבותם היהודית, את חסידי אומת העולם ששמו נפשם וכפם להצלת יהודים. הקהל מתבקש לשבת. Свечи приготовлены. Конечно, нет. Только бывает всякое. Вот одна выйдет, опять. ימים חמים, ימי בצורת, פניי יבשו כסדק אדמה. צדיק אמר ולא נותר לי קצורת, שאלתי, לחשתי בשביל מה? החורף